ממשיכים הערב בסדרת הכתבות המיוחדת שלנו על עליית הימין הקיצוני באירופה. הערב, שוודיה. מפלגת הימין שם, השוודים הדמוקרטים שמה, נכנסה בסערה לפרלמנט בחודש האחרון עם מצע אנטי-אסלאמי ופרו-ישראלי. אבל אז הסתבר שלמפלגה יש עבר נאצי וגם הצעת חוק נגד אכילת בשר כשר. עמית סגל שהחלו באירופה פגש את ראשי המפלגה בשוודיה. הכירו את שוודיה, דת המדינה סובלנות, שפה רשמית, פוליטיקלי קורקט. ועכשיו תכירו את מפלגת השוודי דמוקרטי. עשו החודש בימה 20 נציגים בראשות מנהיג בן 30 בקושי. כששומעים את המואזינים של יוני בלב סטוקהולם, אפשר להבין את ההצעה המסחררת של המפלגה שחרתה על דגלה את המאבק בהגירה המוסלמית. A significant part of the problems we have with immigration is from the Arab and Muslim world. זהו קנט אקרות, רק בן 29, אבל כבר חבר פרלמנט. Islam is goes against the Western society, against has nothing to do with democracy or equal society. Lebanon was a Christian country, now it's a Muslim country. כששוודיה מקבלת את הנשיאות התורנית של האיחוד האירופי, בירושלים נכנסים לכוננות. זו המדינה שחיילינו קוצרים איברים מפלסטינים. כאן גם נמצא העיר הכי מוסלמית ביבשת. אלה המראות שבגללם השוודים הדמוקרטים זכו להצלחה מסחררת. זו הסיבה שהם המפלגה היחידה באירופה שלוחצת על ישראל לבנות עוד בשומרון. I don't think that the conflict itself is about Gaza or Judea, Samaria, the West Bank. I think that the conflict we're seeing is because they want to destroy Israel. Okay. I think that their goal, and has been for a long time, is to end the Jewish state. If you look at history, if you look at what happened when you left Gaza, mm-hmm. it didn't give you any peace. Mm-hmm. And I don't think establishing a Palestinian state is going to give you peace. So basically, in this building, you are the best allies of Israel, right? I'd say that, yes. This is the election night. You are sitting in front of the television, and you see that the Sweden Democrats have just passed the threshold. What do you think? Damn it. כשנשיאת הקהילה היהודית בשוודיה חושבת ככה, סימן שמסתתר מאחור סיפור מעניין. They have a past of being a Nazi party. Some of them have roots in the Nazi movement, not all of them, and they have been trying to make themselves, polishing themselves to be nice, look nicer. היושב ראש של המפלגה נאלץ להודיע לחברים בעשור שעבר שמעכשיו הוא מבקש לא לבוא יותר לכינוסים ב-SS. We had members 20 years ago that shouldn't have been, but the party itself has never been racist or Nazi or anything like that. In our political programs, nothing like that has ever been written. I agree we had problems in the beginning of the 90s. Those problems are cleared out. לא בטוח, אחד התורמים הבולטים בעשור הקודם היה הגזען הצרפתי ז'אן מרי לפן. אגב, גם אם מחר בבוקר 100,000 יהודים מזוקנים יחליטו להגר לסטוקהולם, הם לא יתקבלו בברכה. הסווידן דמוקרטס מציעים להוציא מחוץ לחוק את הבשר הכשר והחלל, ואפילו את ברית המילה. Someone wants to do circumcision, be my guest, but you have to do it on your own choice. No one else's. We don't feel that a parent can decide to cut someone out of religious arguments. Can you understand following these questions why many Jews are afraid of your party? When you move or live in another country, you have to adapt to that country. כן, חלק מהטקסטים של מפלגת השוודים הדמוקרטיים כאילו נלקח מנייר העמדה של משרד החוץ, ודווקא בגלל זה כדאי להקשיב למה שאומר חבר פרלמנט ליברלי. הוא אומר, אתם הישראלים צריכים כי אתם משמשים בתור מלבין הכתמים הגדול של המפלגה הזו כדי לנקות את העבר שלה, להסתיר את העבר הפשיסטי שלה ובעיקר כדי לחפות על ההווה הגזעני שלה. אבל היי, עכשיו העניין מסתבך עוד יותר, כי אקרות עצמו כך מתברר הוא בכלל יהודי, וזה אם תרצו כל הסיפור. ישראל הפסידה קואליציה מוזרה של שמאל אולטרה ליברלי ואיסלאם קיצוני להקים קואליציה מוזרה ונגדית עם מפלגות בעלות פשיסטיות. כן, דילמה בסוף היא בין שתי אמיתות נושנות. האם האויב שלו הביא הוא ידידי, או לחלופין, שידידים כאלה מי בכלל צריך אויבים? המצב חדשות טיים,
Stockholm.